אז לא ירד. היי פרנק, מה קורה? כלום, סתם מסתובב. תמיד את ארוחת הבוקר. יפה, אין ענני. כן, נפלא. ככה צריך להיות כל יום ראשון. עיתון? לא, בשביל מה? ממילא הכל חדשות רעות. מה הקטסטרופה של היום? אני לא קורא את זה יותר, אני עכשיו מתעניין במודעות. מחפש משהו לקנות? לא, סתם, אני רוצה לראות מה אנשים מחפשים, הנה תראה את זה. מחפש מילונים ישנים, משלם מחירים טובים. תגיד לי מה יש לבן אדם לעשות עם מילונים ישנים? אולי לא אספן. איזה פרנסה אתה רוצה להגיד? בטח, יש הרבה כאלה. בזמני או שהיית רופא, עורך דין, או שעבדת באיזה מפעל. היום? למה? אני כמעט הלכתי פעם להיות יערן. פעם לא היה דבר כזה יערן. אתה קורא את העיתונים האלה, אתה מבין שאתה לא מבין כלום. וואו! מה קרה לעץ? נורא, הרוח כנראה הפילה אותו בלילה. שמעת את הרוח, פרנק? כן? גם אצלי בחצר הכל הפוך. חבל. מעניין מה קייט אמרה. אני קמתי ראשון, היא עוד לא ראתה, אני עוד מחכה שהיא תרד. אתה יודע? מוזר. מה? ארי נולד באוגוסט. החודש הוא היה צריך להיות בן 27, ודווקא עכשיו הרוח מפילה את העץ שלו. אתה יודע, אני ממש מופתע שאתה זוכר את היום הולדת שלו. זה יפה. אני עושה לו הורוסקופ. אתה עושה לו הורוסקופ? אבל הורוסקופ זה בשביל העתיד, לא? אז תראה מה אני עושה. לארי נהדר מה-25 בנובמבר, נכון? נכון. אז אם אנחנו מניחים שהוא נהרג, זה קרה ב-25 לחודש. עכשיו, קט רוצה שאני... הקייט רוצה שתעשה לו הורוסקופ. כן? קט רוצה לדעת אם ה-25 בנובמבר היה יום מבורך אצלו. מה זה בדיוק יום מבורך? יום מבורך על פי הכוכבים זה יום ממזל. במילים אחרות, זה כמעט בלתי אפשרי שמישהו ימות ביום המבורך שלו. וזה היה יום מבורך היום הזה? בדיוק על זה אני עובד, לוקח זמן. אתה מבין, ג'ו? הנקודה היא שאם ה-25 בנובמבר היה באמת יום מבורך, אז סביר לגמרי שהוא חי איפשהו, כי... כלומר, זאת אפשרות. ג'ים, לא ראיתי אותך. בוא נדבר לעניין. הוא בסדר. התהפך לו קצת השכל, זה הכל. נראה לי אתה לא מאמין בשום דבר. הבעיה איתך שאתה מאמין לכל דבר. אתה יודע, ראיתי סרט לפני שבועיים על איזה רופא אחד. דונה מיצ'י. כן, יכול להיות. הזכיר לי אותך. והוא יושב שם במרתף, במעבדה שלו, וחוקר ובודק כל מיני דברים. זה מה שאתה צריך לעשות. אתה יכול לעזור לאנושות במקום... עם משכורת של כוכב קולנוע, אני אעזור לאנושות. יפה, יפה מאוד. אוקיי, איפה הבחורה היפה שהייתה אמורה להגיע לכאן? מה, אני כבר הגיע? כן, אספנו אותה אתמול ברכבת של 1 בלילה. אתה יודע, זה לא יאומן. היא עזבה, היא הייתה ילדה קטנה, לא עוברות כמה שנים, אישה. אתה יודע, אני בקושי זיהיתי אותה, והיא גדלה פה, בחצר הזאת כל החיים. משפחה מאוד מאושרת גרה אצלך פה בבית פעם, ג'ים. סקרן כבר לראות אותה. בכל השכונה הזאת אין דבר יפה לשים עליו את העיניים. חוץ מאשתי כמובן. גברת אדמס בטלפון, כלב אחד. זה המצב. יפה שלי. אל תתחנף ואל תהיה כל כך נחמד אליה, אני יכולה להריח את הבושם שלה דרך הטלפון. היית אומרת לה לשכב קצת. היא יותר אוהבת שאתה אומר לה לשכב קצת. מתי אתה הולך למר הווארד? מר הווארד לא חולה. יש לי דברים יותר טובים לעשות מאשר לשבת ולהחזיק לו את היד. אני חושבת שבשביל הכסף שהוא משלם לך אתה יכול לשבת ולהחזיק לו את היד. אם הבן שלך ירצה לשחק גולף, שידבר איתי. וגם אם ירצה לצאת לטיול סביב העולם לאיזה 30 שנה. למה להציק לו? הוא רופא, גם נשים אמורות להתקשר אליו. אני בסך הכל אמרתי שגברת אדמס בטלפון. אני יכולה לקחת לכם קצת פטרוזיליה? ברור. בעיה איתך סוזן, שהיית יותר מדי זמן אחות. את יותר מדי יודעת. אתה אמרת. פרנק, הטוסטר! היי. הטוסטר, הוא עוד פעם לא עובד. תכניסי לחשמל, תיקנתי אותו. בבקשה, תסדר אותו כמו שהוא היה. אני לא מסוגל להבין, למה את לא מצליחה להפעיל מכשיר פשוט כמו הטוסטר? תומאס אדיסון. יש לו ידיים טובות.
אוי, מה קרה לעץ? זה הרוח עשתה לכם את זה? כן, בלילה. חבל. אני כבר הגיעה? כן, אתם חייבים לראות אותה, הנה איתה חתיכה. אני הייתי צריכה ממש להיות גבר, כל הזמן מכירים לי כל מיני פנים יפות. תגיד לה שתעבור אחר כך לראות מה שעשינו מהבית שלה, היא ממש תאהב את זה. ותודה על הפטרוזיליה. היא עוד מתוקת, ג'ו? מי, אני? לא נראה לי שהיא רוקדת ברחובות, אבל אני חושב שהיא קצת אחרי זה. היא עומדת להתחתן? יש לה מישהו? ככה זה נראה, תראי, אי אפשר להתאבל לנצח, זה כבר 3.5 שנים. היי, קריס. לידיה בואי! אם את רוצה שהטוסטר יעבוד, אל תכניסי לחשמל את הבלנדר. זה מה שעשיתי. ובפעם הבאה שאני מתקן משהו, אל תגידי שאני משוגע, בואי נו. אני עוד אשלם על זה הרבה זמן. אין דבר, שפרנק, שתעשה לך טוסט בבלנדר. עיתון? זה בסדר, רק את המוסף של הספרים. אתה תמיד קורא את המוסף של הספרים, אבל ספר אתה אף פעם לא קונה, אה? אני אוהב לשמור על קשר עם הבורות שלי. מה עם אני, התעוררה כבר? אמא בדיוק מכינה לארוחת בוקר. ראית מה קרה לעץ? כן. מעניין מה אמא תגיד. אולי כדאי שנבשר לה את זה לפני שהיא תראה את זה? היא כבר ראתה. איך זה יכול להיות? אני קמתי ראשון, כולם עוד היו במיטה. היא הייתה פה מתי שהוא נפל. מתי? בערך ב4 לפנות בוקר. אני שמעתי רעש והסתכלתי החוצה מה יש לה והיא לעשות? עמדה פה. יש לה לעשות פה ב4 לפנות בוקר. אני לא יודע. אבל איך שזה קרה, היא רצה בחזרה פנימה למטבח והתחילה לבכות. מה יש לה לעשות פה באמצע הלילה? אני לא יודע. שוב פעם חולמת עליו. כמו אז שהוא נהרג. כנראה. מסתובבת פה בלילות. מה זה אומר? אני לא יודע מה זה אומר. אבל אני יודע דבר אחד, אבא. מה? אנחנו עשינו טעות איומה עם אמא. אתה יודע שלארי לא יחזור ואני יודע את זה, אז למה אנחנו נותנים לה להמשיך להאמין שגם אנחנו עוד מאמינים בזה? אתה לא יכול להגיד לה את אנחנו זה. חייבים להגיד לה את זה. ויש לך הוכחה? אתה יכול להוכיח את זה? נו באמת, 3 שנים. אף אחד לא חוזר אחרי 3 שנים, זה מטורף. לך זה מטורף, ולי זה מטורף. אבל לא לה. אין לך גופה, אין קבר. אז מה אתה יכול לעשות עם זה? שב, אבא. למה? אני רוצה לדבר איתך. אני הולך להציע לאני נישואים. טוב, זה עניין שלך. נו, אתה יודע שזה לא רק עניין שלי. אם אני אספר לאמא, היא תתחיל להשתולל. יש לך כזה כישרון להתעלם מדברים. אני מתעלם ממה שאני צריך להתעלם. היא חברה שלה. היא לא חברה של לארי. בשביל אמא הוא לא מת. אתה לא יכול להתחתן עם החברה שלו. אני לא יודע למה זה, אבל כל פעם שאני רוצה משהו בשביל עצמי, אני צריך לקחת צעד אחורה כדי שאחרים לא יסבלו. אתה דיברת כבר עם אני? רציתי לסגור את זה איתך קודם. אתה יודע שהיא רוצה להתחתן, אולי היא מרגישה כמו אמא. נו, אם ככה, אז נגמר הסיפור. לפי המכתבים שלה, היא כבר לא חושבת עליו. אני אברר ונסגור את זה עם אמא, בסדר? אתה יודע מה הבעיה איתך? אתה לא הסתובבת עם מספיק בנות, זה תמיד היה ככה. נו, זה חזק ממני. אותה תמיד הכרתי, אנחנו גדלנו ביחד. כשאני חושב על מישהי שתהיה אשתי, אני חושב על אני. אני. בשביל אמא הוא לא מת. אתה מתחתן איתה ואתה קברת אותו לנצח. מה יהיה עם אמא? תחשוב על זה עוד פעם. חשבתי על זה כבר 3 שנים. קיוויתי שאם אני אחכה קצת, אז אמא תשכח את לארי ותהיה לנו חתונה נורמלית והכל יהיה שמח. אבל אם זה לא יכול לקרות, אני צריך ללכת. אז הדיבורים האלה. אני אלך, נתחתן ונגור במקום אחר, בניו יורק אולי. תגיד, אתה השתגעת? יותר מדי זמן הייתי הבן הטוב, הפראייר, מספיק. רגע. מה אתה אומר? אתה אומר שאתה הולך לעזוב את העסק? זה מה שאתה אומר? כן, בשביל זה כן. לא, אל תגיד את זה. אז תעזור לי להישאר פה, אבא. קריס, בשביל מה עבדתי 40 שנה? זה בשבילך! כל העסק הזה זה בשבילך, קריס! אני יודע, אבא. אז תעזור לי להישאר פה. ג'ו! אין! אתה לקחת שקית שהייתה מתחת לכיור? אני זרקתי אותה לפח. אז תוציא אותה מהפח, זה התפוחי האדמה שלי. חשבתי שזה זבל. תעשה לי טובה, ג'ו, אל תעזור. אני לא מבין למה אחרי שעבדתי 40 שנה ויש לי עוזרת, אני צריך להוריד פה את הזבל בעצמי. אם היית מכניס לעצמך לראש שלא כל שקית במטבח זה זבל, לא היית זורק לי לפח את הירקות כל הזמן. פעם קודמת זה היה בצל. את שלך קיבלת להיום. כן, דייר סוג ב'. אתה יודע, פעם חשבתי שאם אני אעבוד יהיה לי כסף, תהיה לי עוזרת.
אשתי תוכל לנוח. היום יש לי כסף, יש לי עוזרת, ואשתי עובדת אצל העוזרת. זה היה היום החופשי שלה, על מה אתה מקטר? אני כבר סיימה לאכול? היא כבר יורדת. עשתה לנו חגיגה פה הרוח, מה? עם זה גמרנו, תודה לאל. קייט, אולי תשבי. תירגעי. יש לי כאב ראש כל כך מוזר. להביא לך אספירין? אתם יודעים, זה ממש מוזר. הכל כאילו מתחיל לחזור להיות כמו שהיה פעם. היום זה יום הולדת של לארי. העט שלו נשבר, אני מגיעה. הכל חוזר להיות עוד פעם אותו דבר. את לא חושבת שאני נראית נהדר? היא נראית מצוין. אני עדיין לא יודעת מה הביא אותה לפה. לא שאני לא שמחה לראות אותה, אבל... סתם חשבתי שאין נחמד שניפגש כולנו, וגם רציתי לראות אותה בעצמי. תשמע, אני תמיד אוהבת את הבחורה הזאת. היא לא אחת כזאת שישר נכנסה למיטה עם גבר אחר אחרי מה שקרה לחבר שלה. זה שהיא לא התחתנה זה לא אומר שהיא ישבה והתאבלה על לארי כל השנים האלה. אז למה היא לא? זה יכול להיות כל מיני דברים. כמו מה למשל? אני לא יודע, כל מיני. להביא לך אספירין. היה לי לילה נוראי, אף פעם לא היה לי לילה כזה. מה קרה, אמא? חלמת? יותר מחלום. על לארי? אתם זוכרים איך הוא היה טס נמוך מעל הבית שהיינו רואים אותו כשהוא היה באימונים, שהיינו רואים את הפנים שלו מתא הטייס? ככה אני ראיתי אותו. אבל גבוה, איפה שעננים. אפשר היה ממש לראות את הפנים שלו. פתאום הוא התחיל לקול ולצעוק, אמא, זה היה הקול שלו, אמא. יצאתי לפה, זה היה כל כך מוזר, לרוח היה אותו קול כמו למנוע של המטוס שלו. ועמדתי פה והעץ הזה נשבר לי מול העיניים שלי. אתה רואה, אני אמרתי שלא היה צריך לשתול לו עץ. זה היה מוקדם מדי לשתול לו עץ. מוקדם מדי. כולם התנפלו על זה, לכולם היה דחוף לקבור אותו. אני אמרתי לך. אמא, זה הרוח שברה אותו. אל תתחיל את הכל מההתחלה, טוב? תביא לי אספירין. כן, בטח. חשבתי שנלך לאכול ארבעתנו איפשהו, אולי על חוף הים. מצוין, אנחנו נעשה את זה אולי הערב. בסדר. יופי. אנחנו נצא מזה, אמא. נתחיל מהאספירין. למה הוא הזמין אותה לפה? למה זה מטריד אותך? היא חיה 3.5 שנים בניו יורק. למה שהיא פתאום... הם מכירים אחד את השני כל החיים, למה שהוא לא ירצה לראות אותה? את מסתכלת עליי ככה. הוא לא אמר לי כלום שהוא לא אמר לך. הוא לא הולך להתחתן איתה. איפה את יודעת שהוא רוצה להתחתן איתה? היא החברה של לארי. את לא יכולה לקרוא לה את המחשבות. אז למה היא עוד לבד? ניו יורק מלאה בגברים. למה היא עוד לבד? למה היא חיכתה? מי אמר לך שהיא חיכתה? כי היא יודעת מה שאני יודעת. היא נאמנה כמו סלע. ברגעים הכי קשים שלי, אני חושבת על איך שהיא מחכה לו, וזה מחזק אותי שאני צודקת. אז מה את רוצה שאני אעשה? מה את רוצה שאני אעשה? אני רוצה שאתם תתנהגו כאילו הוא חוזר. שניכם. נו, באמת, כן. כי אם הוא לא חוזר, אני אהרוג את עצמי. תצחק. טוב, תירגעי. אתה יותר מכולם צריך להאמין. אתה. מה זאת אומרת אני יותר מכולם? מה? היי, ג'ו! תנשמי עמוק, אין לך אוויר כזה בניו יורק. אני, איזה שמלה יפה, אני. לא עמדתי בפיתוי. שווה משכורת של 3 שבועות? הנה איתה חתיכה. נעים מאוד. נראית אינטליגנטי. אני תכירי, זה ג'ים, דוקטור בייליס. כן, הוא כותב לי עליך הרבה. אל תאמיני לאף מילה. הוא אוהב את כולם. בצבא קראו לו האמא. אני יכולה להבין למה. כל כך מוזר לראות את ג'ים יוצא מהחצר שלנו. כנראה לא התבגרתי. זה ממש כאילו אמא ואבא עוד שם. ואתה ואחי לומדים אלגברה ביחד. ולארי מנסה להעתיק ממני שיעורים. הימים הנפלאים שכבר לא יחזרו. אני מקווה שאת לא רוצה שאני אעזור. ג'ים, תיכנס רגע, מה עברת על הקו? אמרתי לך, אין לי מה לעשות עם בבקשה, מותק, בבקשה. טוב, בסדר. אנחנו רק הכרנו. אם מותר לי לתת לך עצה, כשתתחתני, אף פעם, אפילו לא בלב, אל תספרי את הכסף שבעלך מרוויח. ג'ים!
אני בא, פרנק. אולי תצא לאכול על החוף הערב. נשתולל קצת, כמו שהיינו עושים עם לארי. את חושבת עליו. אתם רואים מי חושבת עליו? מה זאת אומרת, קייט? זאת אומרת שלא שכחת אותו, שהוא עדיין במחשבות שלך. איך אני יכולה לא לזכור אותו? את עלית לך כבר את הבגדים, אני? כן. תגיד, התחלת לקנות בגדים, אה? בקושי מצאתי מקום בארון. לא, את לא זוכרת? זה החדר של לארי. מה? אז הם של לארי? לא זיהית אותם? אני לא תיארתי לעצמי שאת... זאת אומרת, הנעליים מצוחצחות. נו, בוודאי. אני, את יודעת כמה זמן אני מחכה לאיזו שיחה טובה איתך? תגידי לי, אני, אמא שלך היא מתגרשת, נכון? לא, זה עבר לה בינתיים. אני חושבת שכשהוא ישתחרר הם יעברו לגור ביחד. בניו יורק, כמובן. טוב מאוד. אבא שלך אחרי הכל, זאת אומרת, הוא בן אדם הגון מאוד. לא אכפת לי, שתעשה איתו מה שהיא רוצה. ואת? את יוצאת הרבה? את שואלת אם אני עדיין מחכה לו? תראי, אני לא מצפה שתחכי לו, אבל את יודעת... אז לא, קייט. אני לא. את לא? זה לא קצת מגוחך? את לא באמת חושבת אני יודעת שהוא... חמודה, אבל את תגידי שזה מגוחך. אני לא יודעת איך זה בניו יורק, אבל פה היה מקרה שמישהו נהדר הרבה יותר זמן מלארי וחזר מבורמה. אמא, אני מתערב איתך שאתה האישה היחידה שעדיין אחרי 3 שנים... אתה בטוח? כן, אני בטוח. יופי, אם אתה בטוח אז אתה בטוח. אבל יש עוד דברים שאתה לא יודע, ואני אגלה לך אותם. לכולכם. אני עמוק בלב, את עדיין מחכה לו. לא, קייט. אבל עמוק, בתוך הלב. היא אמורה לדעת, לא? שלא יגידו לך איך להרגיש. תקשיבי ללב שלך. למה הלב שלך אומר לך שהוא עוד חי? שהוא חייב לחיות. חייב. לא, קייט. אני חייבת כוס תה. אני! וואו! אני לא מאמין! מה שלומך? פרנק! בלי פרנק הכוכבים לא יודעים מתי לצאת. וואו, התבגר! את נראית ממש אישה! פרנק, תירגע, אתה נשוי. אתה עוד בעסקי הבגדים? כן? למה לא? גם הנשיא טרומן מכר בגדי גברים ותראי לאן הוא הגיע. מה שלום אחיך? קיבל את התואר שמעתי. ג'ורג', הוא כבר פתח משרד. מה את אומרת? ואבא? הוא בסדר גמור. אני אקפוץ אחר כך לבקר את לידיה. הוא אמור לקבל שחרור מוקדם, אבא. אני באמת לא יודעת, אני... לא, כי כלומר, לפי דעתי, בן אדם אינטליגנטי כמו אבא שלך, אם שמים אותו בבית סוהר, צריך להיות חוק, או שמוציאים אותו למוות, או שמשחררים אותו אחרי שנה. לעזור לך עם הסולם, פרנק. זה בסדר. קייט, מבטיח עוד הלילה לגמור את ההורוסקופ. נתראה מאוחר יותר, את נראית נהדר. עוד לא הפסיקו לדבר על אבא? אף אחד כבר לא מדבר עליו. שכחו מותק, מה שהיה היה. הדבר היחיד שאני זוכרת מהשכונה הזאת זה את המילה רוצחים. את זוכרת את זה, קייט? גברת המון עומדת בפתח הבית שלנו וצורחת. היא עוד בטח בסביבה, לא? כולם עוד בסביבה. אל תקשיבי לה, כולם באים לפה במוצאי שבת לשחק קלפים. כל אלה שקראו לנו רוצח נהנים עכשיו מהכסף שלי. ג'ו, היא בחורה רגישה, אל תספר לה סיפורים. תראי, את אבא שלך הם עוד זוכרים, הוא עוד בכלא. איתו זה אחרת, הוא זוכה. בגלל זה אני לא כל כך התלהבתי שאת תבואי לפה, כי אני יודעת שאת בחורה רגישה ואני אמרתי לקריס. תעשי מה שאני עשיתי, אני, את תהיי 100%. היום שחזרתי לפה, יצאתי מהאוטו, אבל לא פה, יצאתי בקצה של הרחוב. היית צריכה להיות פה, אני, גם אתה, קריס, הייתם רואים. כולם ידעו שאני משתחרר באותו יום. אנשים היו על המרפסות. אף אחד לא האמין שאני חף מפשע. כולם חשבו שעשיתי איזה תרגיל בשביל להתחמק. אז אני יוצא מהאוטו, ואני הולך ברחוב. אבל לאט, ועם חיוך. הייתי המפלצת. זה שמכר לחיל האוויר ראשים סדוקים של צילינדרים. זה שבגללו נהרגו 21 טייסים. אני, אותו יום הייתי הבן אדם הכי אשם בעולם. אבל כשלא הייתי, והיה לי איזה מכתב בכיס מבית משפט,
18 חודש אחרי זה, ואני שוב פעם בן אדם מכובד, עם אחד המפעלים הכי גדולים במדינה, יותר גדול מזה שהייתי לפני כן. ג'ו המלך! עשיתם טעות. עשיתם טעות שעזבתם פה כל כך מהר. עשיתם את זה לאבא, הרבה יותר קשה שהוא יחזור. בגלל זה אני רוצה שהם יחזרו לפה. איך הם יכולים לחזור לפה? זה לא ייגמר עד שהם לא יחזרו לפה. עד שאנשים לא יצחקו איתם, ישחקו איתם קלפים. אתה משחק עם בן אדם קלפים, אתה רואה שהוא לא רוצח. אני רוצה שפעם הבאה שאת כותבת לאבא, תכתבי לו את כל מה שאמרתי לו. את שומעת? אין לך שום דבר נגד הג'ו? אני לא בעד לתלות אנשים בכיכר, לא? אבל הוא היה השותף שלך. בגללו אתה נגררת לכל הדבר הזה. אני יכול גם לסלוח לו. גם את, קייט? את לא מרגישה אליו שום... פעם הבאה שאת כותבת לאבא... אני לא כותבת לו. בסדר, אבל פעם שאת... אני לא כותבת לו. אף פעם לא כתבתי לו, וגם אחי לו. תגיד, גם אתה חושב ככה? הוא הרג 21 אנשים. תגיד לי, מה זה צריך להיות הדיבור הזה? לא מדברים ככה על בן אדם. איך עוד אפשר לדבר? ביום שעצרו אותו רצתי אחריו. נסעתי לבקר אותו כל יום. בכיתי כל הזמן. עד שהודיעו לנו על ארי. אז אני הבנתי. אסור לרחם על כזה בן אדם. אפילו שהוא אבא. חייבים לראות אותו כמו שהוא. הוא שלח חלקים שבגללם המטוסים התרסקו והוא ידע שהוא עושה את זה. מאיפה לכם שלארי לא היה באחד המטוסים האלה? אני ידעתי שזה יגיע. אני כל זמן שאת פה, אני לא רוצה לשמוע אותך אומרת את זה יותר. אתם פשוט הפתעתם אותי, אני הייתי בטוחה שאתם כועסים עליו. למה שאבא שלך עשה אין שום קשר למה שקרה ללארי. אבל כן. תוציאי לך את זה מהראש. תקשיבי. זהו. אין ויכוח. הוא לא מת, אז אין שום ויכוח. בואו. תקשיבי. אבא, שכח מזה. לא, אני לא רוצה שהיא תמשיך ככה. תקשיבי, מה עובר לך בראש? החלקים האלה הלכו לפי 40. לארי לא טס לפי 40. אז מי טס בפי 40 האלה? חזירים! תקשיב, הבן אדם מתנהג כמו אידיוט, אבל אל תעשה ממנו רוצח. אתה לא רואה מה שזה עושה לה. אין לך טיפת היגיון. את חייבת להבין מה היה בזמן המלחמה. זה היה בית משוגעים. כל חצי שעה טלפון מהצבא. כל טלפון כזה זה כמו שוט על הגב. העלינו חלקים למשאיות שהם עוד חמים. אז פתאום יוצאת לנו סדרה עם סדק. זה המקצוע, אין מה לעשות. סדק דק, כמו שערה. אבא שלך הוא בן אדם חלש. בימים עליו את הכל הוא נבעל. מה יגידו בצבא? תפוקה של חצי יום הלכה. אז הוא לוקח את הכלים והוא מכסה את הסדקים. בסדר, זה טעות. אני יודע שזה טעות, אבל אני בטוח שהוא לא התכוון, והוא היה בטוח ב100% שזה יעבוד. זה טעות. אבל זה לא רצח. אני לא רוצה שתחשבי ככה. את מבינה אותי? ג'ו, בוא נשכח מכל זה. אבא שלך ישב לידי בתא שהודיעו על לארי. והוא בכה איתי חצי לילה, את מבינה? הוא היה צריך לבכות כל הלילה. אתה תפסיק עם זה! די בבקשה, הוא רק רוצה שכולנו נהיה שמחים. זה בדיוק מה שאני רוצה. יש פה למישהו התנגדות לסטייקים? בשמפניה? עכשיו אתה מדבר לעניין. אני הולך להזמין לנו שולחן הערב במסעדה, הולכים לעשות חיים הערב, אני. אתה לא מפחיד אותי. אני אוהב את הבחורה הזאת, תארוז לי אותה. תראה טוב, אני, אנחנו הולכים להשתכר כולנו פה הלילה. תראה אותו, הוא כבר מסמיק. לך תשתה כוס תה, קזנובה. הוא לא מדהים? אתה בן אדם היחיד שאני מכירה שעוד אוהב את ההורים שלו. את לא מצטערת שבת? אני לא מצטערת, לא. אבל לא נראה לי שאני אשאר. למה? קודם כל, אמא שלך בעצם אמרה לי ללכת. זהו, שתכננתי לעשות את זה ככה בחלקים במהלך השבוע, אבל מבחינת ההורים שלי אנחנו כבר שם. אני חושבת שבשביל זה באתי. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך מאוד. לסיכום, אני אוהב אותך. אין לי דמיון בכלל, אני לא יודע מה לומר לך. אני מביך אותך, לא הייתי רוצה לקחת אותך ממישהו אחר. אני מוכנה כבר המון זמן. אז הוא לא יחזור, את בטוחה. לפני 2 כמעט התחתנתי. ומה קרה? התחלת לכתוב לי. אנחנו נתחיל לחיות עכשיו, אני אעשה אותך מאושרת. בוא ניסע לאנשהו, אני רוצה להיות איתך לבד. למה? בגלל אמא שלך? לא, מה פתאום? אז מה? גם במכתבים שלך הייתה מין בושה כזאת? נכון, אני התביישתי, אבל
אבל זה עובר לי. אתה חייב לדבר איתי על זה, קריס. אני לא יודע מאיפה להתחיל. זה הכל מתערבב עם כל כך הרבה דברים. את זוכרת במלחמה שהייתי מפקד פלוגה? כן, בטח. אז נהרגו לי אנשים. כמה? אפשר להגיד שכולם. אלוהים. זה לא פשוט לצאת מזה, זה לא היו סתם אנשים. פעם ירד גשם כמה ימים רצוף ואחד מהם כמעט ילד. הייתה לי את זוג הגרביים האחרונות שהיו לו שם, פשוט שם אותם בכיס. זה דבר קטן, אבל כאלה חבר'ה היו לי שם. הם לא מתו, הם הרגו שם את עצמם אחד בשביל השני. ככה, כמו שזה נשמע. קצת אנוכיות והם היו פה היום. ואז חזרתי הביתה ולא הייתה לזה שום משמעות כאן. של אנשים כאן, כל המלחמה הזאת הייתה כמו שתאונת דרכים וזהו. ואז התחלתי לעבוד עם אבא, שוב כל מרוץ העכברים הזה. אז כן, הרגשתי מה שאמרת, אין בושה. אף אחד לא עבר פה שום שינוי ואני הרגשתי השם שאני חי. כשאתה נוסע במכונית החדשה שלך אתה חייב לזכור שהדבר הזה שיש שם בין האנשים בכל האהבה הזאת. בעצם אין לך שום דבר וזה אמור להפוך אותך לבן אדם קצת יותר טוב. אחרת כל מה שיש לך זה שלל, זה מלא דם. ולא רציתי שום דבר מזה לעצמי. כנראה זה כלל גם אותך. אתה עוד מרגיש ככה? עכשיו אני רוצה. אותך. כי אסור שתרגיש ככה יותר. יש לך זכות לכל מה שיש לך. להכל. אתה מבין אותי? גם להיות איתי. וגם הכסף שלך. אין פה שום דבר רע, קריס. אבא שלך שם מאות מטוסים באוויר, תהיה גאה. הגיע לו לקבל תשלום על כזה דבר, לא? אני? בשבילך אני אעשה מיליונים. הלו, כן, בוודאי, בטח. מה אני אעשה עם מיליונים? אח שלך, מה קורה? יש פה מסיבה? ג'ו, אסור לך להפתיע ככה. אבל אף אחד לא אמר לי שיש פה מסיבה. המסיבה, החתונה של המשיקה שלכם קצת בלבלה אותי. אח שלך התקשר. אח שלי? כן, ג'ורג', שיחת חוץ. הכל בסדר? אני מקווה שכן, קייט מדברת איתו, היא תגמור לו את כל המשכורת לפי דעתי, כדאי שתלכי. אולי נספר לאמא שלך, אני לא כל כך טובה בלהסתיר. לספר מה? וחיין. יהיה בסדר. אנחנו מתחתנים עם אבא. נו, אין לך מה להגיד? אני שמח, אבל ג'ורג' התקשר מקולומבוס. מהכלא? כן. אני אמרה לך שהוא הולך לבקר אותו היום? לא נראה לי שהיא ידעה מזה. תגיד, אתה חושב שאתה יכול לסמוך עליה? נו, איזה מין שאלה זאת? לא, תראה, ג'ורג' אף פעם לא ביקר את אבא שלו, ועכשיו הוא מבקר, והיא באה לפה, אז... אני לא יודע על מה אתה מדבר. תראה, עד הרגע האחרון של המשפט הוא לא הפסיק להאשים אותי. והיא הבת שלו, אולי שלחו אותה לפה לברר משהו. לא, לברר? למה? מה יש לברר? מה אתה כל כך מתרגש, ג'ורג'? מה קרה שם? אני לא יודע. אולי הם סתם רוצים לפתוח את התיק הזה עוד הפעם. אתה יודע, סתם כדי לפגוע בנו. איך אתה יכול לדבר עליה דברים כאלה בכלל? אבל מה הוא כבר אמר לך? נו, תגיד לי. אתה יודע מה? בוא נשכח מזה. בוא פשוט נשכח מזה. אני רוצה שתתחיל נקי, קריס. אני הולך לשים שלט מעל המפעל, כריסטופר קלר תעשיות. ג'יי.או. קלר זה מספיק טוב. אנחנו נדבר על זה. אני הולך לבנות לך בית חדש, מאבן, עם שביל כניסה גדול מהכביש. אני רוצה שתתחיל נקי, אני רוצה שתיקח את כל מה שאני עשיתי, ותשתמש בו גם בשבילי. ובשמחה. בשמחה, בלי בושה, בשמחה. טוב, אבא. אני הולך לעבוד קצת על אמא בשבילך. אני הולך לעשות אותה כזאת שיכורה, שאנחנו כולנו פה נתחתן הלילה. בסדר, אז תבוא. כן, כולם יהיו פה. אף אחד לא בורח ממך, אז תנסה להירגע, בסדר? בסדר, ביי.
הכל בסדר? מה לפה? הוא בקולומבוס, הוא מגיע לפה ב7. אמרתי לה שזה בסדר. כן, זה בסדר, זה בסדר. מה אבא בסדר? ג'ורג' לא אמר שהוא חולה, אני לא יודעת. זה בטח משהו אידיוטי, אתה מכיר את אחי. אולי נלך לעשות סיבוב עם האוטו או משהו כזה? כן, בטח. אבא, אפשר את המפתחות? כן, בוודאי. תיסעו דרך הפארק, מאוד יפה שם עכשיו. בוא, יאן. כבר חוזרים. להתראות. קחו את הזמן שלכם. למה ג'ורג' מגיע לפה? אני לא יודעת. הוא היה אצל אבא שלו בכלא בקולומבוס, הוא אמר שהוא חייב לראות את אני עכשיו. בשביל מה? לא יודעת. ג'ורג' הוא עורך דין מצליח עכשיו. כל השנים האלה הוא לא שייך לאבא שלו גלויה. אפילו לא אחרי המלחמה. גלויה אחת הוא לא שלח. אז מה? מה יש לו פתאום לקחת מטוס לראות את אבא שלו? נו אז? מה יש לו להגיד שהוא נוסע אליו לכלא? מה אכפת לי מה יש לו להגיד? תהיה חכם, ג'ו. ג'ורג'י מגיע, תהיה חכם. נו, למה עם המכנסיים האלה? נו, ולמה את לא מתלבשת? מחניק למעלה. הכנתי לג'ורג'י מיץ ענבים, הוא תמיד הכי אהב מיץ ענבים. בוא תשתה קצת. נו, תתלבשי כבר. ולמה אבא עוד ישן? הוא מודאג. כשהוא מודאג, הוא ישן. נו, למה? ממה יש לפחד? עד סוף המשפט, סטיב לא הפסיק להגיד שאבא הכריח אותו לעשות את זה. אם הם הולכים לפתוח את התיק הזה עוד פעם, אני לא אצא מזה חיה. נו, אל תכנסי שוב למתח, אני אסדר את זה. בבוקר כשהוא נוסע, שאני תיסע יחד איתו. אל תדאגי בקשר לאני. סטיב גם אבא שלה. נו, תפסיק עם זה כבר. קריס, אתה לא יודע כמה אנשים מסוגלים לשנוא. מסוגלים לקרוע את העולם לחתיכות משנאה. את מרגישה טוב, קייט? מה זה משנה, חמודה? את יודעת, יש אנשים, ככל שהם חולים יותר, ככה הם חיים יותר זמן. נראית נהדר. הלוואי שהיינו מספרים לה עכשיו, אני לא אוהבת להסתיר. לא, זה לא להסתיר, אנחנו פשוט גורמים לה למצב רוח קצת יותר טוב. תגיד לי שג'ורג' מגיע. בעלי במקרה. סליחה. את מחפשת את בעלך? כן, כרגיל, הוא מבלה פה כל כך הרבה זמן שלו, ויבקשו ממנו שכר דירה. אף אחד לא היה לבוש, אז הוא נסע לתחנה להביא את אחי. אחיך פה. כן, והוא כבר אמור להגיע. את רוצה לשתות משהו? כן, תודה. בעלי, בשביל לקחת אותי לים חם מדי. גברים הם כמו תינוקות, את הדשא של השכנים הם תמיד מוכנים לקצץ. אנשים אוהבים לעשות דברים בשביל הקלרים, זה ככה, מה שאני זוכרת את עצמי. זה מדהים, אז מה אחיך בא למסור אותך, אה? אני לא יודעת, כנראה. אני בטוחה. זה כל כך רומנטי. זה די יוצא דופן להתחתן עם האח של האהוב שלך. אני לא יודעת. אני חושבת שזה בעיקר שתמיד כשהייתי צריכה מישהו שיגיד לי את האמת, הייתי חושבת על קריס. כשהוא אומר לך משהו, את יודעת שזה ככה. הוא מרגיע אותי. ויש לו כסף, זה חשוב, את יודעת. זה לא חשוב לי? תתפלאי, זה עושה את ההבדל. אני התחתנתי עם מתמחה על המשכורת שלי, וזה היה ממש רע. כי כשאישה תומכת בגבר, הוא תמיד מרגיש חייב לה משהו, ואת לא יכולה להיות חייבת משהו למישהו בלי לפתח איזה עוינות כלפיו. אני חושבת שבסופו של דבר הוא מאוד מסור, הדוקטור שלך. כן, בטח, אבל זה לא טוב שבן אדם כל הזמן רואה סורגים מול העיניים. ג'ים כל הזמן מרגיש שהוא בכלא. בגלל זה רציתי לבקש ממך משהו, אן, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לי. בטח, אם אני יכולה. את יכולה. אחרי שתתחתנו, אל תגורו בסביבה. את צוחקת? אני מאוד רצינית. לא טוב לבעלי ליד קריס. למה?
ג'ים הוא רופא מצליח, אבל תקעו לו בראש שהוא צריך להתעסק במחקר, לגלות דברים, את מבינה? נו, וזה לא טוב? $25 בשבוע מרוויחים במחקר, צריך לוותר על כל החיים בשביל להיכנס לזה. ואיך קריס קשור? קריס גורם לאנשים לרצות להיות יותר טובים ממה שהם באמת. יש לו מין השפעה כזו. וזה רע? לבעלי יש משפחה מותק. בכל פעם שהוא יושב ליד קריס, הוא מרגיש איזה מין ויתור הוא עושה בזה שהוא לא זורק את הכל והולך למחקר. אולי קריס צודק. אני לא מתכוונת שהוא קדוש או משהו כזה. נו באמת, את יודעת שהוא לא צודק. אני לא מסכימה איתך. קריס הוא... נו באמת, למה לדבר סתם? קריס עובד עם אבא שלו במפעל, לא? הוא מושך כסף מהעסק כל שבוע, לא? אז מה? את שואלת אותי, אז מה? ועוד איך אני שואלת אותך? אני לא מבינה למה צריכה להכפיש ככה, אני מתפלאה עלייך. את מתפלאה עליי. קריס לא היה לוקח 5 סנט מהמפעל הזה אם היה שם משהו לא בסדר. את יודעת מה מקומם אותי? די בבקשה, אני לא רוצה לריב. מקומם אותי? לגור ליד משפחה של קדושים. זה גורם לי להרגיש כמו סמרטוט, את מבינה? אני לא יכולה לעשות שום דבר בקשר לזה. מי הוא שיהרוס ככה חיים של בן אדם? כל אחד יודע שג'ו שיקר בשביל לא להיכנס לכלא. זה לא נכון. באמת? אז למה שלא תלכי ותשאלי את האנשים, בבקשה? תצאי לרחוב, תשאלי, כולם יודעים כאן את האמת. זה שקר. אנשים באים לכאן כל הזמן לקלפים ולקפה ולדבר, זה ממש לא נכון. באמת, באמת, הם מעריכים אותו על זה שהוא פקח. גם אני, אין לי שום דבר נגד ג'ו. אבל אם קריס רוצה שאנשים יקריבו מעצמם, שיסתכל על עצמו קודם. הוא משגע את בעלי עם כל האידיאליזם המזויף הזה שלו, ואני כבר ממש בקצה, שתדעי לך. היי מותק, מה שלומי אמא? חשבתי שזה ג'ורג'. לא, זה רק אנחנו. סוזי, תעשי לי טובה. תעלי בבקשה למעלה ותנסי להרגיע קצת את אמא שלי, היא כולה במתח. היא עוד לא יודעת עליכם. היא בטח מרגישה משהו, מכירה את אמא שלי. נו, בטח, היא מדיום. אולי יש משהו במגירה של התרופות. אני אתן לה כדור אחד מכל קופסה. אל תדאגו בקשר לקייט. 2 כוסיות, תרקיד אותה קצת. היא תמות על אן. כי את הגרסה הנשית שלו. לא להיבהל, אני אמרתי גרסה. בחורה מעניינת, לא? כן, מאוד מעניינת. היא אחות מעולה, תדעי. האישה הזאת שונאת אותך, קריס. היא מתאהבת אותך. היי, מה נפל עלייך? למה לא סיפרת לי? סיפרתי לך מה? היא אומרת שכולם פה חושבים שג'ו אשם. מה זה משנה מה כולם חושבים? זה לא אכפת לי מה כולם חושבים. אני פשוט לא מבינה למה אתה טרחת להכחיש את זה. אמרת שכולם כבר שכחו. פשוט רציתי שלא תרגישי שזה לא בסדר שבאת לפה, זה הכל. אני יודע שהרבה אנשים חושבים שאבא שלי אשם, לא רציתי שזה ירתיע אותך. אני לא נפלתי לפה מהשמיים, קריס. אני הפניתי גב לאבא שלי. אז אם משהו פה עכשיו לא בסדר... האיש חף מפשע, אני. אל תשכחי שכבר האשימו אותו בעבר והוא עבר גיהנום. איך את היית מרגישה מי צריכה לעבור את הכל מההתחלה? תסמכי עליי. אין כאן שום בעיה מבחינתך. תסמכי עליי. בסדר, קריס. בסדר. מה קורה? כל פעם שאני יוצא יש פה מסיבה? תראי, אני חשבתי על משהו. חשבתי על אח שלך, על ג'ורג'. למה שהוא יהרוג את עצמו בתחרות הפרועה הזאת שיש בניו יורק? אני מכיר פה כמה אנשים, יש לי יחסים טובים עם כמה עורכי דין פה באזור, אני יכול לסדר אותו טוב. זה מאוד יפה מצדך, ג'ו. זה לא עניין של יפה, אני חושב על קריס. את צריכה להבין, בן אדם מזדקן, הוא רוצה להרגיש את ההישגים שלו. עכשיו, אין לי הרבה הישגים, אני לא כזה בן אדם חכם. יש לי את קריס, זה ההישג שלי. עכשיו תראי, אני עוד שנה, 18 חודש. אבא שלך יהיה בן אדם חופשי. ומי הוא יבוא, הוא יבוא אלייך. הוא יבוא אלייך הביתה והוא יהיה כועס וזקן. על זה שאת וג'ו שילכו אליו לכלא ותגידו לו שג'ו רוצה אותו בעסק שהוא חוזר. אתה תקבל אותה בתור שותף שלך? לא שותף, אבל אני אתן לו ג'וב טוב. אני רוצה שכל עוד שהוא יושב בכלא הוא ידע שיש לו לאן לחזור. נראה לי שזה יוציא לו קצת את המרירות. אתה לא חייב לשום דבר, ג'ו. זה אבא שלה, אם היא מרגישה לא. נו, מה זה עניינך? למה אתה תמיד צריך להתערב? אבא! זה אבא! אני חושב שאני אלך להתגלח. אני מצטער שצעקתי, אני. ג'ו, בוא נשכח מכל העניין הזה. היא בסדר, אה? תתגלח, טוב? אוי,
שכחתי. הבטחתי לקייט שאני מסדרת לה את השיער, היא כבר הסתרקה לערב? תמיד עם חיוך, לידיה? למה לא? בואי, תעשי את קייטי שלי יפה. יש לנו ערב חשוב היום. אני אעשה. מה קרה? איפה הוא? איפה אמא שלך? למעלה, מתלבשת. איפה ג'ורג'? אמרתי לו לחכות במכונית. תקשיבו לי עכשיו. אם אתם מוכנים לקבל ממני עצה, אל תכניסו אותו לפה. למה? קייט לא במצב טוב. אסור לפוצץ את זה לידה. לפוצץ מה? את יודעת למה הוא בא לכאן. אין טעם להתאמן. יש לו דם בעיניים. קחו אותו לאיזשהו מקום, תדברו איתו לבד. די לעשות עניין משום דבר. הוא בא לקחת אותה הביתה. מה זה אומר? את יודעת מה זה אומר. תריב איתו, לא פה. היי, ג'ורג', מה אתה עומד שם בחוץ? הדוקטור אמר שאמא שלך לא מרגישה טוב, אני... נו, מה זה משנה? אנחנו רצינו לראות אותך, לא? חיכינו לך כל אחר הצהריים. זה מלוכלך, אתה לא הבאת עוד חולצה? מה יהיה עם הינקי? חם מדי לנהוג לשם עכשיו. ואיך הגעת לתחנה? בכדור פורח? ג'ורג', תכיר, זאת סו בייליס. ג'ורג', סו בייליס. נעים מאוד. אתם אלה שקנו את הבית שלנו, לא? כן, בטח. תבוא אחר כך לראות מה שעשינו ממנו, לפני שאתה עוזב. תודה, אבל אהבתי אותו בדיוק כמו שהוא היה. בחור כנה, אה? להתראות אחר כך. תרגיש טוב, חבר. תודה על ההסעה. ג'ורג', מה אתה אומר על קצת מיץ ענבים? אמא הכינה לך במיוחד. כל הכבוד לה. זכרה את המיץ ענבים. נו, שתית פה כמה כוסות בבית, לא? מה שלומך, ג'ורג'? שב. זה נראה לי לא הגיוני. מה? שאני פה. מה זה? מה קרה לעץ? הוא נשבר ברוח בלילה. שתלנו אותו לארי, אתה יודע. למה? פחדתם שתשכחו אותו? מה זה אמור להביע? ממתי אתה חובש כובע? מהיום. החלטתי להיראות כמו עורך דין. את לא מזהה את הכובע, נכון? לא. מה? מאיפה הוא? של אבא שלך. הוא ביקש ממני לכבוש אותו. מה שלמה? מה שלמה? הוא נהיה קטן. קטן? כן, קטן. איש קטן. זה מה שקורה לפריירים, את יודעת. מתי שכחתי לבקר אותו. עוד שנה היה נשאר ממנו, רק הריח היה נשאר ממנו. מה קורה, ג'ורג'? מה הבעיה? את לא מתחתנת איתו. למה אני לא מתחתנת איתו? כי אבא שלו הרס למשפחה שלנו, זה למה. תקשיב, ג'ורג'. עזוב, קריס. תגיד לי לחזור איתי הביתה, אני לא רוצה לריב איתך. אתה יודע בדיוק מה שאני להגיד לך. זאת תמיד הייתה הבעיה שלך כל החיים. אתה ננעל על דברים ואתה לא יודע לשחרר אותם. אתה לא תחנך אותי. אתה תתחיל לדבר כמו בן אדם או לא? ג'ורג' תירגע, מה קורה לך? ג'ורג' תדבר איתי. מה קרה? אתמול כשאתה נסעת... כשאני נסעתי אז אתה כמעט נשקת אותי, מה קרה עכשיו? החיים שלי התהפכו מאז. לא יכולתי לחזור לעבודה אחרי שהלכת. רציתי לספר לאבא שאת הולכת להתחתן, זה נראה לי לא הגיוני לא לספר לו דבר כזה. כל כך אהב אותך. לא יודעת מה עשינו, את לא יודעת. בטח שאני יודעת, בטח שאני יודעת. משהו היום, משהו בלתי נסלח. לא לשלוח לו גלויה אפילו בחג המולד. את לא יודעת מה עשו לבן אדם הזה. את לא יודעת מה קרה אז. יכול להיות שאת יודעת. לא יכולה להיות פה אם כן. אבא הגיע למפעל באותו בוקר. מנהל העבודה בא אליו וראה לו את הסכין בראשים של הצילינדרים. אם יצאו כולם מפס יצור עם דפקט, היה שם משהו לא בסדר. אז אבא ישר להתקשר לפה לג'ון. אמר לו שיגיע מיד כי יש בעיה. והסכים על מג'ון. מתקשר אליו עוד. בינתיים כבר נהיו לו יותר מ100 חלקים פגומים. והצבא מתקשר ודורש לחמו בדחיפות. ולא אומר. ג'ו אומר לו בטלפון לרטף, לחסות את הסכין, לא משנה איך ולשלוח אותם בטלפון. אתה גמרת? לא גמרתי, קריס. אבא פחד. הוא רצה שג'ו יהיה שם כשהוא עושה את מה שהוא אמר לו לעשות. אבל ג'ו חולה. דלקת ריאות. בבית המשפט תמיד אפשר להכחיש שיחת טלפון וזה בדיוק מה שהוא עשה. במשפט כולם ידעו שהוא משקר, כולם. אבל בערעור
האמינו לשקר המסריח שלו. עכשיו ג'ו בן אדם גדול, עם מפעל. ואבא שלנו, אני אבא שלך, שעיר לעזאזל. אז מה את הולכת לעשות? תעני לי, מה את הולכת לעשות? תוריד את הקול שלך או שאני מעיף אותך מפה. ג'ורג', אבא סיפר כבר את כל זה בבית המשפט ואני יודעת את זה. בית המשפט לא הכיר את ג'ו, אני! אז אתה מכיר את האבא, אתה יודע באיזו קלות הוא משקר. קריס, אני אשאל אותך משהו? תסתכל לי טוב טוב בעיניים שאתה עונה לי. אני מסתכל לך בעיניים. אתה מכיר את אבא שלך? מכיר אותו מצוין. כן, והוא כזה בוס, שייתן שירתחו ויתקנו 121 ראשי צילינדרים פגומים וישלחו אותם למפעל שלו בלי שהוא ידע מזה? הוא כזה בוס. כן. זה אותו ג'ו קלר שלא היה עוזב את המפעל לפני שהוא עבר חדר לוודא שקיבלו את כל האורות? אותו ג'ו קלר. ואבא שלי? אבא שלי העכבר המפוחד הזה שלא היה קונה חולצה בלי שמישהו יבוא איתו. הוא היה עושה דבר על דעת עצמו, דבר כזה? על דעת עצמו. ובגלל שהוא כזה עכבר מפוחד, הוא יעשה עוד משהו. הוא יטיל את האשמה על מישהו אחר, כולו מספיק גבר לקחת את זה על עצמו. הוא ניסה את זה בבית המשפט וזה לא הצליח לו, אבל על טמבל כמוך זה עובד. אתה יודע משהו, קריס? האמנתי להכל כי חשבתי שאתה מאמין. אבל היום, אחרי ששמעתי את זה מהפה שלו, זה לגמרי שונה מאשר פרוטוקול. אבא שלך לקח לנו הכל, זה כבר אבוד! אבל היא דבר אחד שהוא לא ייקח. קדימה, אני, תרזי את הדברים שלך. כל מה שיש להם כאן נגוע בדם, ואת לא אחת שמסוגלת לחיות עם דבר כזה בכלל. את הולכת להאמין לזה, אני. זה לא האמת, נכון, קריס? הוא יודע את האמת! השוטר של אלוהים! קריס, תן לי לדבר עם אבא שלך. תאמין לי שתוך 10 דקות תהיה לך תשובה. שאולי אתה פוחד מהתשובה, קריס. אני לא מפחד מהתשובה, אני יודע את התשובה. אבל אמא שלי לא מרגישה טוב, אני לא רוצה לפתוח פה שום ריב. מישהו בא. שום מילה ממך עכשיו. אתה מבין, ג'ורג'? אני מזמינה לך מונית, אתה נוסע מפה עכשיו. ואת באה איתי, אני... אתה לא מתחיל פה שום דבר עכשיו, ג'ורג', שקט. מי זה ג'ורג'י? ג'ורג'י. שלום קייט, מה נשמע? מה קרה לך? עשו ממך איש זקן. אני יודע, בוס, תגידי לי, למה אמרת לי שהוא נראה טוב? הוא נראה כמו רוח. לא, אני באמת נראה טוב, אני בסדר. בוא, תשב, אני אכין לך סנדוויץ' ותתחיל להיראות כמו בן אדם. לא, אני לא אוהב, אבל... קייט, איך שאת נראית בכלל, לא השתנית, את יודעת את זה? אני הצעתי לו מיץ. הצעת לו, תתני לו. בואי, תשב, אני אמזוג לך מיץ ותתחיל סוף סוף לחייך. ואני כבר מרגיש רעב. אתם יודעים מה? אולי נוותר על המסעדה. יש לי בשר טוב במקרר, בתותים ואבוקדו. נהדר, אני אעזור לך. הרכבת יוצא ב8:30. את נוסעת? לא, היא לא. ג'ורג', תן לעצמך להתרגל בחזרה, אתה רק הגעת. כן, ג'ורג'. אתה כבר לא מכיר אותנו יותר. תשמע, אם הם לא יכולים להישאר... אם אתה רוצה לנסוע, אני אסיע אותך עכשיו לתחנת הרכבת, אבל אם אתה נשאר, בלי ויכוחים. למה שיהיו ויכוחים? למה שג'ורג'י יתווכח? לג'ורג'י ולנו אין ויכוח. בוא, ג'ורג'י. וכולנו פגע אותו הברק. איך אתה יכול? ג'ורג'י, אתה ראית מה קרה לעץ של לארי? אתה מתאר לעצמך, אני יצאתי לפה בלילה, פתאום באה הרוח ופשוט... ג'ורג'י. לידיה! וואו, מה עשית? איך גדלת? כן, אני כבר ילדה גדולה. ותראה מה היא עושה מקרונה. זה את עשית? ב10 דקות. וואו, אני רק קישטתי אותו טיפה. אני מבין שאת עדיין עושה לעצמך את הבגדים, לידיה. אני מרגישה כאילו מישהו יושב לי על הראש. לא, קייט, זה ממש יפה לך. אתה היית צריך להתחתן איתה, היא גאונה. אוי, תפסיקי כבר, קייט. לידיה, שמעתי שיש לך תינוק. תסדר לעצמך את השמיעה, יש לה 3. ברצינות, 3 ילדים? לא היית פה הרבה זמן, ג'ורג'י. כן, אני מתחיל לקלוט. אתה מבין שאת פרנק לא גייסו? לא, הוא תמיד פספס את הגיוס בשנה. בגלל זה הוא התחיל לעשות באסטרולוגיה. הכל תלוי בתאריך הלידה. הנה ההוכחה. מה זה בדיוק מוכיח? אתה תהיה חכם כזה גדול. יש אמונות תפלות שהן מאוד מאוד נחמדות. תגידי לי,
פרנק, הוא סיים להכין לי את ההורוסקופ של לארי? אני מיד נכנסת, אני אשאל אותו. אתה רוצה לבוא לראות את הילדים? בוא. אני חושב שלא. בסדר. בהצלחה. תודה. גם לך. ולפרנק. פרנק! היא נהייתה יפה, אה? מאוד יפה. תראה מה קרה איתך כשלא שמעת בקולי. אתה היית צריך להתחתן איתה. היא תמיד צחקה יותר מדי. ואתה צחקת? לא מספיק. בזמן שאתה היית עסוק בלהתרגז מכל הפוליטיקה, פרנק היה עסוק בלהיכנס לה למיטה. ניצח את המלחמה, פרנק. בכל החזיתות. עכשיו תקשיב לי, ג'ורג'י. תפסיק לרחם על עצמך. בוא לפה, כמו שג'ו אמר, הוא יסדר לך עבודה טובה. אני אמצא לך חברה נחמדה, ותתחיל סוף סוף לחייך. ג'ו? ג'ו רוצה אותי פה? כן? הוא אמר לי להגיד לך את זה, ואני חושבת שזה רעיון מצוין. למה אתה משכנע את עצמך שאתה לא אוהב אותנו? אני מכירה אותך, ג'ורג'י, אתה מחבב אותנו תמיד. רובי פה! ג'ורג'י! טוב לראות אותך, ג'ורג'י. מה שלומך, ג'ו? ככה, מזדקנים. אתה בא לאכול איתנו ארוחת ערב? לא. אני צריך לחזור לניו יורק. אני מזמינה לך מונית. חבל שאתה לא יכול לאכול איתנו, בוא תשב. הוא נראה מצוין, ג'ורג'י, אה? הוא נראה זוועה. אתה נראה זוועה, ג'ורג', זה מה שאמרתי. אתה יודע, אני בבית לובש את המכנסיים, אשתי מכה אותי עם החגורה. אתה יודע, אני בדרך בתחנה עכשיו ראיתי את המפעל שלך. נראה כבר כמו ג'נרל מוטורס. ג'נרל מוטורס זה לא, הלוואי. בוא, שב, ג'ורג'י, שב. שמעתי הלכת לבקר את אבא סוף סוף. כן. איך הוא מרגיש, אבא? הוא בסדר? לא. הוא לא במצב טוב. זה לא הלב, אני מקווה, או שכן. זה הכל, ג'ו, הנשמה. ככה זה, ג'ורג'י, אתה יודע, אנשים קטנים עושים טעויות, עולים אותם מהרגליים, את הגדולים עושים שגרירים. חבל שלא אמרת לי שאתה הולך לבקר את אבא, חבל. לא חשבתי שאתה מתעניין. במובן מסוים כן. אני רוצה שהוא ידע, כל עוד הוא יושב שמה, שהוא יוצא, אני מקבל אותו חזרה, יש לו מקום אצלי, אני רוצה שהוא ידע את זה. ג'ו, הוא שונא אותך, אתה לא יודע את זה עדיין? אני מתאר לעצמי. סטיב אף פעם לא היה ככה. כן? אז סטיב עכשיו ככה. הוא היה רוצה לתפוס את כל מי שעשה כסף במלחמה הזאת ולהעמיד אותו אל הקיר. הוא יצטרך הרבה מחסניות. אתה יודע, זה חבל מאוד ש25 שנה שאני מכיר את אבא שלך, הוא אף פעם לא ידע לקחת אחריות, ואתה זוכר את זה. אז תזכור את זה. כי כמו שנכנסת לפה אפשר היה לחשוב שלא. אתה יודע, כמו אז ב-37, שהוא השאיר 2 תנורים דלוקים כל הלילה בלי מים, וכמעט פוצץ את כולנו פה במפעל הישן. וגם אז הוא לא ידע לקחת אחריות. כי צריך לפטר פועל כדי לשמור על הכבוד שלו. ואתה זוכר את זה. אני זוכר, אז אבל הדברים האלה, אבל... תזכור את זה. יש אנשים שמוכנים שיתלו את כולם על העצים, רק שהם לא יקחו אחריות. המונית בדרך. אתה עוד רוצה להתרחץ? רגע, למה הוא צריך לנסוע? ג'ורג'י, תיסע ברכבת של חצות. כן, ג'ורג'י. בוא, תאכל איתנו ארוחת ערב. כן, תישאר, הולכים לאכול על החוף הערב. טוב. עכשיו אתה מדבר. מצוין, יש לי חולצה שתתאים לך בול החליפה הזאת. תעלה תבחר חולצה ואני באה. אתם יודעים, אני לא הרגשתי בשום מקום אחר בבית חוץ מפה. כל הזיכרונות של הילדות, של האווירה, הריחות, הכל זה... קייט, איך שאת נראית? לא השתנית בכלל, זה... גם אתה, ג'ו, גם אתה. עדיין צעיר ובריא כמו שאני זוכר. אתה יודע, אין פה זמן במקום הזה להיות חולה רגע. הוא לא היה חולה יום אחד ב-15 שנה. חוץ מהיום במלחמה. מה? היום שהייתי חולה במלחמה. כן, אוי, זה פרח לי מהראש. אל תסתכל עליי ככה. זה באמת פרח לי מהראש, הוא היה כל כך חולה, אני הייתי כל כך מודאגת, הייתי בטוחה שיש לו דלקת רעות, הוא לא יכל לעמוד על הרגליים. קייט, למה אמרת שהוא לא יכול... אני יודע מה אתה חושב. אם הייתי יכול לעבור באותו יום, לא לתת לאבא לגעת בסדקים האלה, הייתי עושה את זה. היא אמרה שלא היית חולה. אני אמרתי שהוא היה חולה. אני לא שמעת שהיא אמרה שהוא לא היה חולה. אתה זוכר כל פעם שאתה היית חולה? קייט, דלקת ריאות הייתי זוכר. בייחוד אם זה היה באותו יום שבו השותף שלי כיסה סדקים פגומים של ראשי צילינדרים. ג'ו, מה קרה באותו יום? קייט!
קייט! קייט, תראה, ג'ורג'י הגיע, ג'ורג'י. לידיה אמרה לי, יש לי משהו מדהים בשבילך. סיימתי את ההורוסקופ של לארי. ג'ורג'י, אתה חייב לראות איזה דברים נפלאים הוא עושה ג'ורג', חתיך חולצה. הוא סיים את ההורוסקופ של לארי. פרנק, לא יכולת למצוא זמן קצת יותר טוב. מה? האנשים הכי גדולים בהיסטוריה האמינו בכוכבים. תפסיק להכניס לה את הזבל הזה למוח. זה זבל להרגיש שיש בעולם כוח יותר גדול מאיתנו? בדקתי את הכוכבים שלו. אני לא אתווכח איתך, רק שתדע, באיזשהו מקום בעולם, אח שלך עדיין חי. למה זה לא יכול להיות? נו, כי זה מטורף. מטורף? רק רגע. אני אגיד לך משהו, ואתה תעשה עם זה מה שאתה רוצה. לארי היה אמור להרג ב-25 בנובמבר, אבל ה-25 בנובמבר היה היום המבורך שלו! אמא! תקשיב לו, בבקשה תקשיב לו! זה יום שהקרין עליו רק טוב, בכזה יום הוא היה צריך להתחתן. אתה יכול לצחוק על זה, אני גם יכול להבין למה. אבל הסיכוי שמישהו ימות ביום המבורך שלו הוא 1 למיליון. זה ידוע. למה? זה ידוע. ברור, למה זה לא יכול להיות? למה? זה יכול להיות כל מיני דברים. למשל, יש לי, לא יודע, מה זה הדבר? סתם... את לא מבינה מה אמרה לך עכשיו? היא אמרה לך ללכת. אז היא אמרה מחכה עכשיו. אף אחד לא יכול להגיד לה ללכת. פרנק, אתה יכול בבקשה, הגיעה המונית, אתה יכול... בטח, אם יש מונית בחוץ. אנחנו כבר יוצאים. בטח. היא לא הולכת, אמא. היא אמרה שהוא לא היה חולה. הוא לא הבין אותי, קריס, הוא לא הבין אותי. הוא אמר לאבא שלך להרוג טייסים והתחבא תחת השמיכה שלו המנופל הזה, את לא מבינה? צריכה לענות לו, אני, תעני לו. אני הרסתי לך את המזוודה, את רק צריכה לסגור אותה. אני לא הורסת שום דבר, קייט. הוא הזמין אותי לפה, ואני נשארת פה עד שהוא אומר לי ללכת, עד שקריס אומר. מספיק! אני לא רוצה לשמוע עכשיו שום דבר, לא על לארי ולא על המשפט כל עוד אני פה! עכשיו, ג'ורג', לך מפה. תגידי לי את. אני רוצה לשמוע את זה ממך. לך ג'ורג', לך. ג'ורג', חכה רגע, ג'ורג'! מה זאת אומרת, ארזת לה את התיק? באיזה זכות את אורזת לה את התיק? היא לא שייכת לפה. אז גם אני לא שייך לפה. היא החברה של לארי. ואני אח שלו, והוא מת, ואני מתחתן עם חברה שלו. אף פעם לא בחיים האלה! את יצאת מדעתך. אתה אין לך כלום מה להגיד. כלום אין לך מה להגיד! יש לי המון מה להגיד. 3.5 שנים את מתנהגת פה כמו משוגעת. כלום אין לך מה להגיד. עכשיו אני מדברת. הוא חוזר וכולנו מחכים. כמה זמן? עד שהוא יחזור. לנצח נצחים עד שהוא יחזור. אני לא אתן לו אף פעם ללכת, ואתה אף פעם לא תתן לו ללכת! כבר נתתי לו ללכת! אני נתתי לו ללכת לפני הרבה מאוד זמן. אחיך היקר שלי. כי אם הוא מת, אבא שלך הרג אותו. עכשיו אתה מבין אותי? עד סוף החיים שלך אתה תחכה לילד הזה. אלוהים לא נותן לאבא להרוג את הבן שלו. עכשיו אתה מבין אותי. עכשיו אתה מבין. היא יצאה מדעתה. אז... עשית את זה? הוא לא טס בפי 40, מה קרה לך? אבא, אתה עשית את זה? הוא לא טס בפי 40. אז עשית את זה לכל האחרים! מה קרה לך? איך יכולת לעשות את זה? איך? מה קרה לך? מה אבא, אתה אתה מדבר? הרגת 21 אנשים! איך יכולתי להרוג מישהו? איך? אבל תסביר לי מה עשית. תסביר לי מה עשית, או שאני קורע אותך לחתיכות! אל תעשה את זה, אל תעשה את זה, אני מבקש ממך. תסביר לי מה עשית, מה עשית? היו לך 121 ראשי מנוע סדוקים, עכשיו מה עשית? מה אתה רוצה לצלוב אותי? דבר אליי, אלוהים, דבר אתה אליי. ילד, זה עסק! עם 121 חתיכות פגומות אתה לא בעסק! זה פס ייצור! אם הפס לא עובד אתה לא בעסק! מה אכפת להם? נתתי פה 40 שנה במפעל הזה. הם תוך 5 דקות מוציאים אותך מהעסק! מה הייתי אמור לעשות? לתת להם לקחת לי 40 שנה?
אני נשבע לך, אני לא האמנתי בחיים שלי שהחלקים האלה יעלו על המטוסים. לא האמנתי. אז למה שלחת אותה? כי חשבתי שאני אעלה על זה עד שהם יפחידו, אני יכול לעלות את זה. הם יראו שהם צריכים אותי יותר, אבל זה לא קרה. אני עמדתי להודיע להם, תדע לך. אז למה לא הודעת להם? היה מאוחר מדי, זה היה בכל העיתונים. 21 נהרגו. הם באו למפעל עם הזיקים, מה יכולתי לעשות? אני לא נהיה יותר צעיר. לא יהיה לי עוד הזדמנויות לעשות בשבילך דברים, נכון? אז אתה חשבת שהמטוסים האלה יתרסקו. אני לא אמרתי את זה. חשבת שהם יתרסקו. חשבתי שאולי. חשבת שאולי! אלוהים, איזה מין בן אדם אתה? האנשים האלה החזיקו מעמד באוויר על החלקים האלה, אתה ידעת את זה! עשיתי את זה בשבילך! זה כל העסק הזה עשיתי בשבילך! בשבילי! מי אתה בכלל? מאיפה באת? בשבילי. אני מתתי כל יום ואתה הרגת לי את האנשים ועשית את זה בשבילי. מה לעזאזל אתה חושב שחשבתי שם? על העסק המטומטם הזה. מה זה העולם העסק? אין לך מדינה, אתה לא חי בעולם, מי אתה בכלל? אתה אפילו לא חיה. חיה לא הורגת את בני עמי שלה. מה אני אמור לעשות לך? אני אמור לקרוא לך את הלשון מהפה! מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות, אלוהים? מה אני אמור לעשות? קריס! קריס! בן שלי! יש חדשות? לא, אין חדשות. את לא יכולה להישאר ערה כל הלילה. למה את הולכת לישון? אני מחכה לקריס, אל תדאג לי, אני בסדר גמור. כבר כמעט 2. אני לא יכולה להירדם. היה לך מקרה חירום? למישהו כאב הראש והוא חשב שהולך למות. חצי מהפציינטים שלי משוגעים. אף אחד לא קולט כמה אנשים מסתובבים חופשי סדוקים במוח. כסף, כסף, כסף. אומרים את זה מספיק פעמים עד שזה מאבד את המשמעות. שאני אזכה לראות את זה. ג'ים, אתה כזה ילדותי לפעמים. אתה ממש ילד. כן, מה היה? היה לו ויכוח עם ג'ו, הוא לקח את האוטו ונסע מפה. הם רבו בקשר לאן? לא. לא בקשר לאן. אתה מתאר לעצמך מאז שהוא עזב לי בחדר, היא לא יצאה כל הלילה מהחדר. מה ג'ו עשה? אמר לו? אמר לו מה? אין לך מה לפחד. אני יודע, תמיד ידעתי. איך ידעת? הבנתי את זה מזמן. תמיד הייתה לי הרגשה שקריס באיזשהו מקום חושד, לא תיארתי לעצמי שיהיה לו כזה שוק. קריס אף פעם לא יוכל לחיות עם דבר כזה. צריך כישרון בשביל זה. לך יש את זה, לי יש. לא אין. רגע, אתה רוצה להגיד לי שהוא לא יחזור? לא, לא, הוא יחזור. כולנו חוזרים מהמהפכות הפרטיות האלה. הפשרה תמיד נעשה. לא נראה לי שהוא יתרחק הרבה. הוא בטח רצה להיות לבד. העיקר שהוא יחזור. הלוואי שלא. אני פעם עזבתי. נסעתי לניו אורלינס לעשות איזה מחקר. חודשיים חייתי על בננות וחלב. היה יפה יפה. ואז היא באה. והיא בכתה. חזרתי איתה הביתה. אני בעל טוב. קריס בן טוב, הוא יחזור. יש לי הרגשה שהוא בפארק, אני אחפש אותו. קח אותה לישון, ג'ו. זה לא טוב לה ככה בחוץ. אני לא אוהב שהוא מתערבב פה יותר מדי. מאוחר מדי, הוא כבר יודע. איך הוא יודע? הוא ניחש כבר לפני הרבה זמן. לא אוהב את זה. הפעם לא ילך לך בכוח, ג'ו. העניין הזה עוד לא נגמר. מה היא עושה שם למעלה? היא לא יצאה מהחדר כל הלילה. היא ראתה איך קריס יצא מכאן. היא עשתה 1 ועוד 1, היא יודעת חשבון בטוח. אולי כדאי שאני אדבר איתה? אל תשאל אותי. אבל אני שואל אותך, חשבתי שיש לי משפחה.
ג'ו, אתה עוד פעם עושה את אותו דבר. כל פעם שיש איזושהי בעיה, אתה צורח עליי ואתה חושב שהבעיה נפתרת. אז מה את רוצה שאני אעשה? תגידי, דברי, מה לעשות? תראה, חשבתי שאם הוא חוזר... מה זה אם הוא חוזר? אתה צריך לשבת איתו ולהסביר לו שאתה יודע שאתה עשית משהו נורא. וזה יעזור? אתה צריך להגיד לו שאתה מוכן ללכת לכלא. שאני אגיד לו שאני... אתה לא תלך, הוא לא יגיד לך ללכת. אבל אם הוא יראה שאתה מתכוון לזה, ואתה מצטער על מה שעשית, אולי הוא יסלח לך. אני ממש לא מבין במה מדובר. רציתם כסף? עשיתי כסף! לאיזה סליחה בדיוק אני צריך לחכות? רציתם כסף, לא? לא רצינו את זה ככה! כמה אני לא רציתי אותו ככה? מי אכפת לו בכלל איך רצינו? פינקתי את שניכם. הייתי צריך להוציא אותו לרחוב שעד בן 10, שירוויח את הלחם שלו, כמו שאני עשיתי. אני יכול לחיות $0.25 ליום, אבל יש משפחה. יש משהו יותר חשוב ממשפחה בשבילו. אין דבר יותר חשוב ממשפחה, ואת הולכת להגיד לו את זה. אני אבא שלו, והוא בן שלי, ואם יש משהו יותר חשוב מזה, אני הולך לתקוע לעצמי כדור בראש. תפסיקי מזה כבר! שמעת מה שאמרתי. עכשיו את יודעת בדיוק מה להגיד לו. את לא חושבת שהוא ייתן שיסגרו אותי באיזה מקום, נכון? הוא לא יעשה את זה. אני לא יודעת. אני ממש חושבת שאנחנו לא מכירים אותו כבר. אומרים שבצבא הוא היה קשוח, חיה. כי הוא תמיד פחד מעכברים. לעזאזל. אם לארי היה בחיים זה לא היה קורה. לארי הבין איך העולם עובד, לארי הקשיב לי. לארי זה הבן שאיבדתי, לארי. ג'ו. לארי. לא הולך לקרות שום דבר, הכל יהיה בסדר. ג'ו. בשביל שניכם עשיתי את זה, בשבילכם חייתי, את יודעת את זה. למה אתם עוד ערים? אני אגיד לכם כשהוא יבוא. את לא אכלת שום דבר היום הערב. אולי תעשי לה משהו לאכול. כן, מיד, אני אכין לך. לא, קייט, אני בסדר גמור. יש משהו שאני רוצה להגיד לכם. אני לא הולכת לעשות שום דבר בקשר לזה. הנה, אתה רואה, היא לא הולכת לעשות עם זה שום דבר. אני לא הולכת לעשות שום דבר בקשר לג'ו. אבל אתם תעשו משהו בשבילי. אני רוצה שתגידי לו שלארי מת ושאת יודעת את זה. את מבינה אותי? אני רוצה שתשחררי אותו. ואז אני מבטיחה לך, הכל ייגמר, אנחנו ניסע מפה וזה הכל. מה תעשי את זה? יקרה שלי, אם לארי היה מת, גריס לא היה צריך את המילים שלי בשביל לדעת את זה. כי בלילה שהוא ייכנס למיטה שלך, הלב שלו יתייבש. כי הוא יודע, וגם את יודעת. לא יקרה דבר כזה, יקירתי. בבוקר את עוזבת ואת עוזבת לבד. לארי מת, קייט. שלא תדברי אליי! אמרתי שהוא מת. אני יודעת. הוא התרסק ליד חוף סין ב-25 בנובמבר. המנוע שלו לא התקלקל, אבל הוא מת. אני יודעת. איך הוא מת? את משקרת. אם את יודעת איך הוא מת. אני אהבתי אותו. את יודעת שאני אהבתי אותו. הייתי מסתכלת על מישהו אחר אם לא הייתי בטוחה. תסתפקי בזה. מי להסתפק? על מה את מדברת? את מכאיבה לי. על מה את מדברת? ג'ו, תיכנס בבקשה. למה שאני אכנס? בבקשה. קראו לי שהוא חוזר. מה זה? שבי. חשבתי להראות לך את זה, קייט, רק אם לא תוכלי לקבל בשום דרך את מה שקרה לו. את מה שקרה ללארי. לארי? קייט, הוא כתב לי את זה ממש ביום שהוא... אלוהים. קייט, תזכרי, אני לא התכוונתי לפגוע בך, תזכרי את זה. לא, אלוהים. קייט, אני הייתי יותר מדי בודדה, אני לא יכולה ללכת לבד מהבית הזה עוד פעם. אלוהים. את הכרחת אותי להראות לך את זה, למה את לא אמרת לי? קייט, בבקשה. קייט, בבקשה. אני כל כך מצטערת. קייט. מה קרה?
נמצא? סתם נסעתי קצת עם האוטו. חשבתי שכבר לא תהיי. לאן אני אלך? אין לי לאן אלך. איפה אבא? בפנים שוכב. תקשיבו. אני אגיד מה שיש לי להגיד. אמא, אני נוסע. יש כמה חברות בקליבלנד, אני חושב שאני יכול למצוא שם עבודה. זאת אומרת, אני נוסע לתמיד. קריס... אני יודע מה את חושבת ואת צודקת. נהייתי פחדן. נהייתי פחדן פה בבית הזה בגלל שחשדתי באבא שלי ולא עשיתי עם זה שום דבר. אם הייתי יודע בלילה ההוא שחזרתי את מה שאני יודע היום, הוא כבר מזמן היה במשטרה, הייתי לוקח אותו לשם בעצמי. עכשיו שאני מסתכל עליו אני יכול רק לבכות. על מה אתה מדבר? הייתי לוקח אותו לכלא! אם הייתי עוד קצת אנושי. אבל עכשיו אני כמו כולם. אני פרקטי. אתם עשיתם אותי פרקטי. אני נוסע עכשיו. אני בא איתך! לא אני. אז תעשה מה שאתה צריך לעשות. מה יש לעשות? כל הלילה נסעתי וחיפשתי סיבה. למה מגיע לא לסבול? יש סיבה! יש סיבה! מה הסיבה? אני מחזיר את המתים אם אני מסגיר אותו. מה הטעם בזה? זה גן חיות. גן חיות. את יודעת מה הוא צריך לעשות? תגידי לו את! אני, תתני לו ללכת. אני לא אתן לו ללכת, תגידי לו מה שהוא צריך לעשות! אני, תתני לו ללכת. אז אני אגיד, קריס, אתה לא יכול... איפה הלכת? אני רוצה לדבר איתך, קריס, בוא, אני רוצה לדבר. אל תעשה את זה! אני אפגע בך אם תעשה את זה. אין על מה לדבר. מה אתה הולך לעשות? תגיד לי, מה אתה רוצה לעשות? זה לא מה שאני רוצה לעשות, זה מה שאתה רוצה לעשות. מה אני אמור לרצות לעשות? כלא? אתה רוצה שאני אלך לכלא? זה מה שאתה רוצה? זה המקום שלי? אז תגיד. נו? למה אתה לא אומר? אתה יודע שזה לא המקום שלי. קריס, מי לא עשה כסף במלחמה? מי נקי? חצי מדינה מסריחה צריכה ללכת לכלא אם אני צריך. בגלל זה אתה לא יכול להגיד לי. זה לא שחשבתי שאתה יותר גרוע מאחרים. פשוט חשבתי שאתה קצת יותר טוב. אתה אבא שלי. אני לא יכול להסתכל עליך. אני לא יכול להסתכל על עצמי! לא, הוא הולך לקרוא את זה. זה מילארי, הוא כתב לי את זה ביום שהוא מת. מילארי? רגע. למה היא אמרה... קריס, לא. אל תקרא את זה. למה היא אמרה לארי? זה נכתב מלארי? למה היא אמרה לארי? ג'ו, בוא נצא לרחוב. בוא נצא לרחוב! זה מלארי אבל. 3.5 שנים. מדברים. ככה הוא מת! עכשיו תקשיב לי. עכשיו תגיד לי מה המקום שלך. אתה לא יכול להיות קדוש בעולם הזה. עכשיו תקשיב לזה! אן שלי היקרה. הוא כתב את זה ביום שהוא מת. תקשיב. אל תבכה, תקשיב! אן שלי היקרה. בלתי אפשרי לכתוב את מה שאני מרגיש, אבל זה משהו שאני חייב לספר לך. אתמול הגיעו לפה עיתונים מהבית וקראתי שהרשיעו את אבא שלי ואת אבא שלך. קשה לי לתאר לך איך אני מרגיש, קשה לי להביע את עצמי במילים. אני לא יכול לסבול את החיים יותר. איך הוא היה יכול לעשות את זה כל יום? הולכים לנו 3-4 חברים והוא שם ועושה עסקים. אני יוצא למשימה עוד כמה דקות, כנראה יודיעו שאני נהדר. אם כן, אני רוצה שתדעי שאסור לך לחכות לי. אני אומר לך, אם הוא היה פה עכשיו, הייתי מסוגל להרוג אותו. עכשיו תאשים את העולם. את המכתב הזה אתה מבין. אני חושב שכן. איך תביא את האוטו? אני הולך לקחת את הז'קט. למה אתה הולך? אני חייב ללכת, אני לא יכול להישאר פה, זה לא עושה לי טוב. אל תהיה טיפש. לארי היה גם הבן שלך, אולי היה נותן שיקחו אותך לכלא. לארי היה גם הבן שלי, זה נכון. אבל אני חושב שבשבילו הם כולם היו בניי. והם כנראה היו. אני תכף חוזר. אתה לא תיקח אותו. אי אפשר לעצור אותו עכשיו. אתה תעצור אותו. כמה זמן אתה חושב שהוא יחיה בכלא? אתה רוצה להרוג אותו? אז מה היה לארי בשבילך? לארי לא הרג את עצמו כדי שאת ואבא רק תצטערו. המלחמה נגמרה.
אתה לא הבנת? המלחמה נגמרה! מה אתם רוצים לעשות? תגידי לי. אתם צריכים להבין שיש יקום שלם של אנשים שם בחוץ, ושאתם אחראים גם כלפיהם. מה עוד יכולנו לעשות? ואם לא תבינו את זה, אז פשוט זרקתם את הבן שלכם, כי בגלל זה הוא מת! ג'ו! ג'ו! תקראי לי ג'ין. ג'ין! ג'ין! ג'ו! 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 אמא, אני לא התכוונתי. לא, אל תיקח את זה על עצמך. אתה עכשיו תחיה. אל תיקח את זה על עצמך. תחיה. עכשיו תחיה. תחיה. אנחנו מקווים מאוד שנהנתם. אתם מוזמנים לרשום את הרשמים שלכם מההצגה ומהשחקנים בספר האורחים שלנו שנמצא כאן בחוץ, גם בדף הפייסבוק ואתר של תיאטרון גבעתיים. אנחנו רוצים להודות למחלקת האירועים של עיריית גבעתיים ולאתי על העזרה בהפקה הנהדרת הזאת. אתי עוזרת הבמאי, לאבי קידר על התפאורה, לאורי רוזן על המוזיקה, התאורה וההגברה. אני מזמינה לבמה את האחת והיחידה, הבמאית שלנו, מרים לרמן דאר. זאת ההצגה השמינית שאנחנו מציגים פה בבית ראשונים. יש עוד שתי הצגות בינתיים, אחת בצוותא וכל הארץ במה, והשנייה תהיה בתיאטרון גבעתיים בסוף ספטמבר. ואנחנו שתי קבוצות, יש לנו שני קאסטים נפלאים ונהדרים, ואני מודה לשחקנים ולכולם.